פרשת מסעי השנה הראשונה, חייף א', השנה הראשונה פרשת מסעי. אומר הבן איש חי, כל אכילה ושתייה מעולה יותר, א', חייף א', עמוד רש כף ד', א', אביאל. כל אכילה ושתייה המעולה יותר מצר הדרור הנעשה בה, תקנו בברכות יותר. לכך בחינת הלחם, שאם אולי יותר בבנכת הדרור, תקנו לפניה שתי ברכות, שהם אנטי התדיים והמוציא. ולאחריה חמש ברכות, שהם ארבע דבריקת המזון, ואחת של הכוס, ואכילה של שבעת המינים, שאוכל מיני מזונות או פירות העץ, את החמישה מינים, רואי ואינה מעולה אכילה זו כאכילת הלחם הגמור, לא תקנו בה אלא ברכה אחת באחרונה. האחרים מהם שלוש ברכות בברכת המזון, והאכילה של פירות לשאר אילנות, או פירות האדמה או עשר ודגים וכיוצא, בגריעה מאותה אכילה של שבעת המינים, שנשתבחה בהם ארץ ישראל, לא תקנו בהם ברכה מהם שלוש, אלא ברכה של בורא נפשות רבות. זה נשמע אומר ככה, כל ברכה, תשים לב שכל ברכה, ככל שהבירור שנעשה בברכה, אז התיקון בברכות הוא גדול יותר. עכשיו זה צריך לדעת שבכל ברכה וברכה שאדם מברך, אז הוא עושה תיקונים גדולים. וכמו שהבן איש חיים מביא בהקדמה לספרו לשון חכמים, רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף, יש הרבה נשמות מגולגלות שהן מתגלגלות באוכלים ובמשקים, והקדוש ברוך הוא עשה את האדם שיהיה רעב ונתן חן לאוכל, שהאדם ירצה לאכול את זה, כדי שהאדם יוכל לתקן את האוכלים, יוכל לתקן את הנשמות שמתגלגלות באוכלים. וזה הרמז שכתוב, רעבים גם צמאים. אתה יודע למה אנשים רעבים גם צמאים? בגלל שנפשם בהם תתעטף, בגלל שהנפשות עטופות בתוך האוכלים. ועל ידי הברכות אנחנו מתקנים אותם. היית תגיד, אבל אני לא מישיבת המקובלים, אז זה צריך לדעת. האדם הוא כמו הדוגמה של השעון. העולם, תשימו לב, יש עולם הגלגלים. בכל שעון ושעון, אז יש הרבה גלגלים. כשאתה פותח, תלך לשען ותסתכל מה, איך שהוא פותח לך ומחליף לך שם את הבטריה או מסדר לך משהו, אז תראה שיש שם כמה גלגלים קטנים. כמה גלגלים קטנים, וכל גלגל מחובר לשני, כל גלגל מחובר, עד שהם מגיעים ל... מחוג, לשני המחוגים, שלושת המחוגים, והוא מכוון אותם. לכל המחוגים האלו, אנחנו לא רואים את כל הגלגלים האלו, אנחנו רואים בצד רק את הכפתור הקטן הזה, שכשאנחנו פותחים אותו, מסבבים אותו קדימה ואחורה, אז אנחנו מכוונים בדיוק את השעה שאנחנו צריכים. האדם הוא כמו הכפתור הקטן הזה, שמסובב ימינה, מסובב ככה קדימה ואחורה. ועל ידי הסיבוב הזה, אז למעלה הוא מסובב את כל הגלגלים, ככה האדם. בברכה שלו ובתפילה שלו, אז אתה כמו הכפתור הקטן. כפתור קטן אבל יש לו חשיבות גדולה, שהוא יכול לסובב כל מיני גלגלים. ככל שתכוון בצורה טובה יותר, ותאמר את הברכה בצורה מבוררת יותר, בצורה ראויה, אז התיקון והבירור שנעשה, אז הוא יהיה על הצד הטוב ביותר, או פחות הכל לפי ערך המברך והברכה. אז אומר הבן איש חי, כל הברכות, ככל שהברכה היא חשובה יותר, אז התיקון גדול יותר. לכן לגבי הלחם, אז תראו, יש לנו על נטילת ידיים, ויש המוציא לחם מן הארץ, ויש ארבע ברכות של ברכת המזון, ואחרי זה יש את הברכה של על הכוס, בורא פרי הגפן. כל זה שייך לברכת בורא, לברכת המזון. כי הבירור באכילה של הלחם הוא גדול יותר מכל שאר הברכות. שאר הברכות פחות. על המחיה, בורא מיני מזונות ועל המחיה, זה יותר מאשר פירות העץ ופירות האדמה. ולכן, אומר הבן איש חי, חמישה מיני פירות שהם משבעת המינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל, אם הוא אכל מהם כזית, שזה תשעה דירם, זה 27 גרם, אז מברך לאחריה ברכה מעין שלוש. ממשיך אליהו, שהיא על העץ ועל פרי העץ. וחותם, ונודה לך השם אלוקנו על הארץ ועל הפירות, ברוך אתה השם על הארץ ועל הפירות. ואם זה גדל בארץ ישראל עצמה, אז הוא חותם, ברוך אתה השם על הארץ ועל פירותיה. וכן הוא הדין ביין, אם הוא שתה יין, תודה.
שהברכה היא שהיין, הענבים גדלו בארץ ישראל, אז אומר על הארץ ועל פרי גפנה. אם זה על יין שהענבים גדלו בחוץ לארץ, זאת אומרת על הארץ ועל פרי הגפן. הרוב אצלנו בארץ זה יין של תוצרת הארץ, לא ענבים? בדרך כלל, יש הרבה כרמים שהם ביין. סטוריה, צ'יל, צרפת. עקבי חברון, יש לך עקבי רמת הגולן. לא, הוא אומר שיש חוץ לארץ גם. לא, אני שואל עם מה, יש לי הרוב של היינות, זה מארץ, לא? כן. עקבי קרמל, אני יודע, זה מהארץ. אבל אם אתה יודע שזה בא מצרפת? לא. מה לא? פרי הגפן. לא, על הגפן, על פרי הגפן. בוודאי. אין תשובה, תודה. גם אם אתה מסתפק, תברך על הגפן, על הגפן, על הגפן, על פרי הגפן. מה זה לסת זה? בבקשה. אבל מבחינת ברכה האחרונה. כן, כן, זה מדברים. אם אתה מסתפק, אז במקום לברך על הארץ ועל פרי גפנה, תברך על הארץ ועל פרי הגפן. ספק לך? כן. על הארץ ופרי גפן זה פותר. על הארץ ופרי גפנה זה לא נכון, זה דובר שקרים, לא ייקון לנגד עיניי. זה בעצם מה שהיו קוראים שהיו בחול? מה? שהיו קוראים בחול? כן, בחוץ לארץ אומרים על הארץ ופרי הגפן. למה דווקא על מיני בשמים ולא על ברכת המזון? מה? למה דווקא על שבעה מינים ועל ברכת המזון זה לא תופס? למה אין שינוי בברכה? אם הברכה כל כך חשובה בברכת המזון. כי בארץ ישראל, בברכת המזון, אז אין לנו ברכה מיוחדת על הארץ ועל מחייתה. אנחנו מברכים על הארץ ועל המזון בכללות. על ארץ ישראל אנחנו מודים בפני עצמו, נודה לך שמה לקנו על שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה. זה בגלל שיבה, דבר ארץ ישראל. ארץ ישראל, אז אני מברך ברכה בפני עצמה, ברכה ארוכה. אבל בעל המחיה זה הכל בפורמט קטן. יותר נקודתי. שיבה תן לו על המחיה. על המחיה מברכים על הארץ ועל המחיה. אם אנחנו... על מחייתה. לא, קשה לזהור דיבר. לא, אין זה תוצרת עצמית, אבל אם זה תוצרת עצמית... לא, הרבה כמה מגיע בחוץ לארץ, ידוע שלא. לא בקמא. לא בקמא. על הארץ ועל הגפן. אה, כללי. לא בקמא מגיע בחוץ לארץ, אז קשה מאוד לזהות... אלא אם כן אתה קונה, כמו בעלת משפחה אחת, זה ותוכן ועושה, אז אתה... כן, או אם יש לך... שלמה, אם אתה אוכל עכשיו, נאמר, אתה אוכל מצה. קמח של המצה בדרך כלל זה מארץ ישראל. נכון, אבל אתה צריך... לא יודע אם זה של המכונות. לא יודע. אבל המצה שמורה על עדת יד. עדת יד זה הכל בתוך ארץ ישראל. כי הם דואגים שזה יהיה שמורה משחת יצירה. כן. אז אתה תהיה לכם, אתה יכול לברך על הארץ ועל מחייתה. סעיף ב' שיעור כזית, בכבוד דניאל. שיעור כזית לברר אחריו ברכת הברכה האחרונה. אין כן, אין מעין שלוש, אין בבורים פשוט רבות, שירות ישעד דרם. כל זה הוא באכילה, אבל בשתייה בין יין, בין במים ובשם משקים, אין מברכים ברכה האחרונה, אלא השיש יותר רביעי, שהוא זך דרם. אך יש חולקים וסביר עלי גם למשכין חיוב, ברכה האחרונה הוא בתשעה גרם, דרם, ואף על גב דלא קיים אלי אחי, משום ספק ברכות להקל, יראה שמה מזהר שלא יביא על עצמו בידיים לידי ספק זה, אלא או ישתה פחות בתשעה דרם, ולא יברך לחולי עלמא, או ישתה זך דרם ויברך לחולי עלמא. זה לך תחילה, כבר שיש מחלוקת כמה השיעור של ברכה האחרונה לגבי משקים, להלכה, אם הוא שתה שיעור של 86 גרם, אפילו 81 מיליליטר, קסה, כן, 81 מיליליטר, 81 סיסי הוא שתה, אז הוא יכול לברך ברכה האחרונה, אבל ירא שמיים, יזהר שלא ישתה אפילו 30 סיסי בבת אחת, כיוון שיש אומרים שגם על זה כבר מברכים ברכה האחרונה. להלכה, לא מברכים על זה, כן.
להלכה לא מברכים ברכה אחרונה פחות מ-81 סיסי. סעיף ג' בברכה מעין שלוש. דן. ברכה מעין שלוש, עין של מזונות, עין של יין, עין של חמשת המינים בארץ ישראל, צריך להזכיר מעין המאורה בשבת ויום טוב וראש חודש. ואם שכח, אין מחזירים אותו. ואם אמר כי אתה טוב ומתיר לכל ולא יזכיר מעין המאורה, לא יזכיר אותו. כמו דקאי מנן בברכת המזון, ואם התחיל ברכה זו ואיש שוב, אינו יכול להזכיר מעין המאורה. כן הדין בזה. יען כי אתה טוב ומתיר ומעין ברכה זו ואיש. תיאף על גב, דיקורים למוחה זו מעין שלוש. הנה היא באמת מעין ארבע, וקראו אותה מעין שלוש. תתנה לה שלוש, הם הדאורייתא. לכך נקראת על שמה. כן וסברת אליה רבה, סימן המשכי סעיף קטן, כף מיהו הרב המגיע בחסד לאלפים, סימן. זה טעות חסד לאללה, חסד לאלפים צריך לומר. מקודש דלת. מקודש דלת, עירר בזה, וכתב זה שלחלק יונן שם, ועל כן העליתי בשרי הקדוש מקצר, כיוון דאמר כי אתה טוב ומטיב לכל, לא יזכיר מן המורה בפירוש, אלא יערר הדברים בליבו ואחר כך יחתם. ברכת מעין שלוש, אז יש לנו בשבת, אומרים, הוא רוצה לאחל יצאנו ביום השבת הזה, בראשי החודשים, זוכרן לנו טובה, ביום ראש החודש הזה. אומרים את זה לפני שהוא אומר כי אתה טוב ומטיב לכל. מה הדין אם הוא אמר כי אתה טוב ומטיב לכל? האם הוא יחזור, יתקן מיד, יגיד, רוצה לאחל יצאנו ביום השבת הזה? או לא. למה לא חוזר? יתחיל ברכה רביעית. אה? יתחיל ברכה רביעית. כל הזה קטן לא. ברכת המזון, כן. לא, אתה אמרת מילים ראשונה. לא, אתה אמרת, אם אמר, הוא ראו לך, אתה זהו, פה לא יכול להגיד. אז לגבי ברכת המזון, לגבי ברכת המזון, אני מבין, בגלל שכשהוא אמר ברכת המזון, כשהוא אמר, הוא מתחיל את הברכה הרביעית, אז כבר זהו, התנתקת מהברכה, מהברכה שאתה הזה, אתה חתמת ברוך אתה השם. בונה ירושלים, ואז אתה מתחיל, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, האל, הטוב והמאה. אבל כאן, עדיין זה ברכה אחת. אתה הרי אומר, בסדר, בנוסח, אני מסכים, זה מקביל לברכה הרביעית. אבל אתה עדיין לא חתמת ברוך אתה השם. אז יכול לחזור? אז לכאורה, אתה יכול לחזור. ככה. אתה חתמת בונה ירושלים. לא. בברכת המזון, אתה כבר אמרת, ותבנה ירושלים, ברוך אתה השם, בונה ירושלים. זהו, סגרת את הברכה השלישית, התחלת ברכה הרביעית. אבל כאן, בעל המחיה, אתה עדיין לא התחלת את הברכה הרביעית. אתה סך הכל, כן, אז נכון, כל כמה מילים זה מקביל. לכן משה ועל ישראל ועל ירושלים ועל הר ציון משכן ועל יחרה. זה דוגמיות של ברכת המזון. זה דוגמיות, או? אז אם ככה, אז גם אם אמרת כי אתה טוב ומתים לכל, עדיין תוכל לברך, עדיין תוכל לתקן את הנוסח ולהזכיר שמה את ההזכרה של מעין המאורה, אם זה שבת או ראש חודש או ראש השנה או יום כיפור למי שאוכל. להלכה, הבן איש חי חשש. הבן איש חי אומר, לא יזכיר. אבל הרב עובדיה בהליכות עולם כותב, אם נזכר קודם החתימה, חוזר ומזכיר מעין המאורע. למה? והסיבה הזאת, כמו שאמרנו עכשיו, זה לא דומה לברכת המזון. אתה עדיין לא חתמת. אפילו אם הוא אמר ברוך אתה, אבל הוא לא אמר השם, לא אמר ברוך אתה השם, תחזור בחזרה. תגיד, רוצה ואחל יצאנו מיום השבת הזה, כי אתה טוב ומתיב לכל, ונודה לך על הארץ. זה, ברוך אתה השם, על הארץ ועל המחיה, או על הארץ ועל פרי גפנה. אבל מיד תתקן את עצמך. אבל זה לא דומה לברכת המזון. מה הדין אם הוא אכל? מוטי, מה הדין אכל? 10 גרם תמרים. ו10 גרם תפוח. זה מצטרף.
מצטרף למרח? לא. לפשוט. או לא מצטרף למרח? שתי ברכות, שכה פה. אין להם את אותם ברכה. שתי ברכות. לא, אבל עוד אנו מחויב על ברכה של בן שלוש. למה יש שתי ברכות? אין לו 18. כמה זה? 15. לא, מה? שתי תמרים. 15. לא, אבל 10 גרם. 10 גרם. 15 ו-15. נגיד 15 ו-15. 15. גם, לא מצטרף. גרם יותר. במקרה הזה הוא לא יכול לעשות בן שלוש. כל אחד לבד. כל אחד לבד זה לא הוא לא חייב זה כזאי. אז בברכה האחרונה של בורא נפשות. כן, אבל זה שתי נפשות. גם אני חושב. מסכים איתו? לא. לא, אבל שתיהם שונים. למה לא? כל אחד לבד. אני לא יכול... אבל לא כזאי. כמו ששתיהם עץ. כמו שמכל... כמו שמכל... דיברת על החיטה. אי אפשר לצאת. ששתיהם עץ, לא יכול לבד על החיטה, על האדמה, לא יכול לבד על המחיה. אני לא יכול לבד על המחיה. ובואו נפשוט, גם כאן אני לא יכול לבד. המבחה שלו זה על המחיה. נראה לי שזה מצטרף. אז מה יברך? בגלל ששתיהם עץ, וזה משובח, זה הולך למשובח. פשוט לא משובח. לא, אוקיי, פשוט, אי זה פשוט. אין שאלות בטוח שלא יברך. פה בסעיף אה, הוא אומר שזה לא פשוט. זה בסעיף אה. או, אין לסיבה לברך. סעיף אה. בסדר. יעבד אם הוא בירך, הוא יוצא. תקרא הלכה ה. הלכה ה אומרת הכל. כל האוכלים מצפים לחת... לחזאי. כל האוכלים מצטרפים לכזאי, זאת אומרת, אכל 15 גרם צימוקים, 15 גרם זיתים, מה הדין? זה פשוט. יברך על המשיח. יברך על העץ ועל הפרי. אבל אכילה ושתייה אין מצטרפים. אכילה ושתייה ביחד, זאת אומרת, 15 גרם ביסקוויט ועוד כוס קולה. 15 גרם לא מצטרף. אבל זה לא את המשפחה בכלל. לא את המשפחה, נכון. לא, למה? מי הוא פאי? מה לא מצטרף? זה עץ וזה עץ. משקין, משקין לא מצטרף. ענבים וזיתים, זיתים ותמרים, תמרים וצימוקים, צימוקים ורימונים. כולם שבעת המינים ולכן... אותו שבט. אז לכן אפילו אם הוא אוכל פחות מכזית... הם יכולים להצטרף. מצטרפים אחד לשני. אם הוא לוקח... כי הם משבעת המינים, אותו משפחה. כן. עכשיו אנחנו מדברים על תפוח שהוא שונה מהם, אבל הוא מאותו נוסחה, הוא עץ וזה עץ. או. הוא לא אדם. או, או. אז עכשיו נקרא. אני חושב שזה מצטרף. אז זה מה שאומר, הוא מי? הוא פת השרויה במשקה. מצטרף המשקה הבלוע בתוכה ישירו כזית. אז הבלוע, המשקה שבלוע מבפנים, מצטרף. זה מכביד לכזית, זה מצטרף. זאת אומרת, אתה אוכל כזית, אתה מטביל את הביסקוויט שלך בקוסטיין. או בקפה. עכשיו מגיע לכזית. אתה מגיע לכזית יותר מהר מאשר בביסקוויט רגיל. ביסקוויט רגיל, נגיד, שוקל 10 גרם, כשהוא טבול בזה, אז הוא שוקל קצת יותר. הוא ספג את הלחות של המשקה, אז הוא שוקל יותר. אז זה מצטרף לך לכזית. המשקה שבלוע בתוכו, הוא מתבטא לגבי האוכל. מה אתה מברך על זה? על הביסקוויט שטבול בתוך התה? לא, ברכה ראשונה, מה אתה מברך? לא. מים שהכל? לא צריך. לא צריך. לא? לא צריך, אבל אחר כך גם שהכל. יש גם אמור שצריך תול ידיים. לא צריך, לא צריך. פשוט, פשוט. פשוט שזה תפל, ולא צריך. לא, זה אמור אותו טוב. כן, כן. זה פשוט. אם אני תולל ללוקח את הביסקוויט... אתה לא בא לך לתת? רגע, אני תולל ללוקח ביסקוויט תולל בתי. אני לא שותה את התה. גם תתה שלי. אתה לא שותה את התה שלי. זה כבר ברוך. אבל אני תולל את הביסקוויט בתוך התה. אתה שואל, ברוך? אתה שואל, אני באמת, באמת. אתה יודע, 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 לא צריך לברך, להלכה יגיד לך, לא הוא פשוט. הוא לא שמע את ברוך. ברוך אומר רק על הלכות פשוטות. איך? אני טבלתי וירחתי מזונות, ואחר כך וירחתי שהכל יש בעיה. לא, בסדר, אתה עושה טוב. אין לך בעיה. אבל יותר טוב, אומר המשנה ברורה, לברך קודם מזונות על הביסקוויט, שהכל על הנס קפה, ואז תטביל. אבל איזה בעיה, איזה דבר אתה יכול לברך על שתי ברכות? אפילו שאתה מקבל לשתות. ולבטל אחד את השנייה. מה? איפה יש לך עוד מקום שאתה יכול לברך ברכה אחת והשנייה? זה כמו ללפק את הפעם. חוץ מ... איך אומר זה? שיחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה שאתה יכול לברך. לא מבטל לאחד באפריל? לא,
לא, הוא לא מבטל פה, הוא מברך מזונות על זה, שהכל על זה. אתה עושה הפסק. לא, הוא מברך אוכל מזונות. ואוכל, ואז הוא אוכל. אחר כך הוא אוכל, הוא שותה, הוא מברך שהכל. אה, אתה יכול לך השני. תוכן, נותן לי. נותן לי. המקום היפיד שזה קורה זה רק בשבילי. נותן לי. כן בינתיים, אוכל. או בסוכה, מברך גם כן. המוציא לחם ולשבת בסוכה. זה לגבי הברכה הראשונה. לגבי הנטילת ידיים, מרדכי צודק, כל דבר שטיבולו במשקה, השולחן ערוך בסימן קוף נונחת כותב, כל דבר שטיבולו במשקה צריך צריך לטול ידיים בלי ברכה. נטילת ידיים בלי ברכה צריך. רק יש מחלוקת בפוסקים, אם הוא אוכל פחות מכזית, האם צריך לטול ידיים? אני לא מדבר על לחם, אני מדבר על דבר שטיבולו במשקה. דבר שטיבולו במשקה אוכל רק ביסקוויט אחד. ביסקוויט אחד, 10 גרם, כל היותר. צריך לטול ידיים או לא צריך לטול ידיים? קל וחומר מלחם. אז קל וחומר מלחם. אבל לטול ידיים לא בגלל משקל, בגלל הטומאה. משקל. נכון. בגלל הטומאה. אז ברוך אומר, לכאורה, ברוך... לכאורה ברוך צודק. הוא אומר דבר פשוט. כהרגלו. בדרך כלל, בדרך כלל, אנחנו יודעים... לא יכול לסקוויט אחת. לא שייך. רוצה עכשיו לאכול רק מסקוויט אחת. תראה מה, זה מה יש לו. בוא נגיד ככה. זה מה יש לו. לא זה מה יש לו, יש לו הרבה. רק הוא אומר, אין לי כוח עכשיו ליטול ידיים. מסקוויט אחת, אני אתבול ויוכל בלי ליטול ידיים. אחר כך אני אוכל בלי להטביל. יכול או לא יכול? לא. יכול. למה לא? אז בין יש... אם בלחם יותר תתל חום. על הבא, אנחנו מדברים רק דברים שהם פשוטים. מה זה? אז ההלכה היא ככה. לגבי לחם, אדם שרוצה לאכול כזית לחם, אז השולחן ערוך כותב שיטול ידיים בלי ברכה. פחות מכזית, בעיקר הדין, לא צריך לטול ידיים. לחם. אוכל רוצה לראות איך הלחם של שבת יצא, ייקח חתיכת לחם פחות מכזית, יברך המוציא לחם מן הארץ, בלי נטילה. בלי נטילה, לא צריך לטול ידיים. המשנה ברורה מביא בשם השלה, ראוי להחמיר, גם הבן ישחי יחמיר בזה, אבל מעיקר הדין לא צריך נטילת ידיים. מכזית עד קבצה, צריך לטול ידיים בלי ברכה, מקבצה ומעלה, נטילת ידיים עם ברכה. זה לגבי לחם. יש באחרונים שכתבו שהאדם צריך ליטול ידיים על מיני מזונות, על דבר שטיבולו במשקה, גם אם זה פחות מכזית. והראיה שלהם, ראיה גדולה. ליל הסדר, מוטי, אתה נוטל ידיים? כן. למה אתה נוטל ידיים? על הקרפס. או, כמה קרפס אתה אוכל? כזית או פחות מכזית? נכון. פחות מכזית. לפי דברי ברוך שאמר שכל כך פשוט שעל פחות מכזית לא צריך ליטול ידיים. שמה זה לא ראייה. אז למה נוטלים ידיים בין הסדר? שמה שאתם יבואו תגידו, הלו, מה קרה? למה אתה נוטל? מה קרה? כל זה טוב ויפה רק בשביל שישאלו התינוקות. אבל הגמרא אומרת במסכת פסחים, בדף קוף תתבר, שהנטילת ידיים שתקנו, תקנו את זה על דבר שטיבולו במשקה. והרי משם המקור של ההלכה הזאת, מהגמרא בפסחים בקוף תתבר, ומשם רועי אבן ישראל, משם המקור של ההלכה הזאת של דבר שטיבולו במשקה. אז אם בליל הסדר אנחנו נוטלים ידיים על דבר שפחות מכזית, בגלל שזה דבר שטיבולו במשקה, אז לכאורה זה בנה אב לכל התורה כולה, שגם על דבר שהוא פחות מכזית, צריך ליטול ידיים. זה לא להלכה. מה לא להלכה? לא להלכה. להלכה? אז הבן ישחי כותב, שגם על דבר שפחות מכזית, אם זה דבר שטיבולו במשקה, צריך ליטול ידיים. והראיה, אומר הבן ישחי, אין לך ראיה גדולה מליל הסדר. הנה ליל הסדר, אנחנו אוכלים פחות מכזית, ונוטלים ידיים. אבל... מה, באמת ברוך טועה? לא, איך אני... אין מחלוק בבית ישחל, לא עוד השבת. אפילו בעבר מן הלוב. עשת המחשבה לו. עשת לו כמה נשימות. לא, נשימות. אני עוד בטוח מה שאני מדבר. בטוח שם. 93, מה, זה לא 45. טוב. מרן החידה שאל את השאלה הזאת. בחיים שאל, בספר חיים שאל. וגם ברוך. אז הוא אומר, כן, הוא קדם לו קצת ברוך. אור בן יריה קדם, לא? אז הוא אומר ככה.
אז הוא מביא, אין ראייה מליל הסדר. למה? הוא אומר, תשים לב טוב. בליל הסדר, באמת, מעיקר הדין, אז אנחנו היינו צריכים לאכול, כשמביאים את הקרפס, היינו צריכים לאכול כזית, תאכל כזית, מה הבעיה? מביאים לפניך קרפס, תטביל אותו ותאכל כזית, וכשנתקנה התקנה בזמן הגמרא, ליטול ידיים על דבר שטיבולו במשקה, זה נתקן על כזית. רק מה, אומר אחידה, עם הזמן, אז באו רבותינו הראשונים והאחרונים, והם אמרו, רגע, אבל אתה נתקע פה עכשיו וספק ברכות. מה הדין, עכשיו אתה תאכל כזית מהקרפס, תברך בורי נפשות או לא תברך בורי נפשות? אז מספק אמרו לך, אל תברך בורי נפשות, אל תאכל כזית, כדי שלא תיכנס לספק הזה אם לברך נפשות או לא. באמת, מעיקר הדין, אם אתה לא אוכל כזית, אז הם גם היו צריכים, חכמים היו צריכים להוריד לנו בכלל את התקנה של הנטילת ידיים. רק הם לא רצו לעקור את מה שהחכמים תקנו בגמרא ליטול ידיים על הקרפס. אז השאירו לנו את התקנה ליטול ידיים. אבל לגבי האכילת כזית, אמרו לך, אל תאכל כזית, כדי שלא תיכנס לספק אם לברך נפשות או לא לברך נפשות. זה הסיבה שבליל הסדר אנחנו נוטלים ידיים, אפילו על דבר שפחות מכזית. אבל אל תלמד מזה שכל השנה כולה אדם שירצה לאכול פחות מכזית יצטרך ליטול ידיים. באמת, אומר מרן אחידה, אם תאכל פחות מכזית ואתה רוצה להטביל במשקה, מהעיקר הדין, לא צריך להטביל, לא צריך ליטול את הידיים. אפילו שהוא אוכל טונה. לא. אם הוא יאכל יותר מכזית, אם הוא יאכל... לא, כל טבילה פחות. מה? לא, הוא מצטרף. לא, אני מצטרף. ככה אמר גם הרב הליצור. לא חדים, זה לא משקה. לא מצטרף, וגם על לחם, לחם. לא, עדיין, אני רוצה איזה שבועי. אם אתה אוכל קצת, כל חתיכה פחות מכזית. לא על צנימים, צנימים. לחם, לחם. צנימים. לחם, לחם. גם, ואתה אוכל חתיכה. אמרתי שהוא אוכל... לא עושה לדיים. כן, למדנו את זה. איך למדת? בבקשה, תוכיח עכשיו. תוכיח עכשיו. אבל זה לא הגיוני. לחם, גם הוא נשמע אותו. ככה למדת? נראה. פתאום אתה למדת עכשיו. פה למדת את זה. פה לא לומדים. פה באים... אז כמו דו יוכיח לחם, אני אשתוק. מה אתה רוצה? כמה נשתה? לגבי הצנימים, זה בעיה גדולה, בגלל שהצנימים היה עליהם, השולחן ערוך כתוב, השולחן ערוך כתוב שכל דבר שהוא נכסס, אז מברכים עליו מזונות ועל המחיה. אבל הצנימים, תגיד לכאורה גם הצנימים, זה דבר שהוא נכסס. הבעיה היא שהצנימים היה עליהם שם לחם גמור. וכשחל שם לחם גמור, אז הוא לא פקע. אלא אם כן, השתנתה צורתו לגמרי. כמו נתבשל. זה מה שמבואר בשולחן ערוך. בקוף סמך חץ, עייף יוד. אם נתבשל. כמו בפירורי לחם, השינתם? פירורי לחם, אז הם כבר התבשלו. שוב פעם. זה פירורי לחם, שהם פחות מכזית, ונתבשלו. פירורי לחם, נתבשל. פירורי לחם שנתבשלו. כן, במחבת. אבל פירורי לחם שלא נתבשלו, קח לך לחם, כמות שהוא, תפורר אותו עד אשר דק, שיהיה פירורים, מברכים עליו ומוציא לחם מן הארץ. אבל זה פירורים, לא משנה. כיוון שזה לחם, היה לחם גמור, לא נתבטל ממנו שם לחם לעולם. לא מוציא, אלא מחמת מה? נטילת ידיים. אז אם אתה אוכל כזית, אז אתה צריך לברך. אתה אוכל חתיכה, עד כשאין בכזית. זה הכוונה. תגיד לי, שאתה אוכל בארוחה. אתה אוכל בארוחה עכשיו. אתה אוכל בארוחה עכשיו. תן לו להבין מה שאמרתי. לעכל מה שאני אומר. יש להבין. אתה אוכל עכשיו בארוחה, שאתה בארוחה, לקחת לפיתה. אם אתה לוקח חתיכת פיתה שאין בה כזית, כן? אתה אומר לך מוציא לכם מן הארץ, בלי ליטול. מה פתאום? כן? בסדר. כן? כן? אני אבדוק את זה. נכון, כבוד הרב? שאתה לוקח חתיכת פיתה. חתיכה אחת. קטנה. לא, אבל אם אתה אוכל, זה מצטרף. אדם בא, רוצה לטעום את הלחם שהכינה אשתו או שאימא שלו, לא משנה. כן, לקח חתיכה, מוציא לכם מן הארץ. טעם. קטלני. עוד חתיכה פחת מכזית, זה מצטרף. זה לא מצטרף. למה לא מצטרף?
לא, תראה לי, תוכיח. תוכיח על אתה. זה מה אני בא. אני בא לכבוד הרב שיסביר לי. לא, אני לא ראה אותם. אני אבדוק את זה. כן. אתה מתחכם. אבל לא ראה אותם. זה ההבדל. ככה אתה דורש ברבים. כן, אני חכם, נכון. אבל מול הרב, מול הרב לא. מולכם אני חכם. מול הרב, מול הרב לא. עכשיו, קיבלתם תשובה ניצחת. תרגעו. מה זה, מהיין או מה? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אבי חנן אבן הקשר, שיעור הבא מהר.